טוב לעולם קצת יותר רוחני, אני חושב, פחות פוליטי. הרב דוקטור מיכאל מרמור מאיברין קולג' ידבר על הנס המשולש, היהדות הליברלית והשאלה הערבית. איפה, מה זה השלישי? הצלע השלישית, על זה נשמע מיד. תודה. תודה לך. הנה, יש לי פה דפים, אם אפשר לעזור ולהפיץ אותם. אני, אם ההרצאה הזאת, או מה שאני הולך לעשות בדקות הקרובות, נשמע לכם שייך יותר למושב הקודם, זה רק מהסיבה שזה שייך יותר למושב הקודם. לא יכולתי להגיע בבוקר, לימדתי. אז הנה, אני התברגתי בהקשר קצת אחר, ועם כולם הסליחה. אני אנסה בדקות הקרובות להציג בפניכם משהו מהלכי הרוח בחוגים ובזרמים הליברליים השונים בעולם היהודי. אני אתמקד בתנועה הרפורמית, אבל ההבדלים והנקודות הדמיון בין הזרמים הם משמעותיים, ואולי ניגע בהם גם כן בדקות הקרובות. במסכת חולין בתלמוד הבבלי מסופר על מעשה מופלא שרבי פנחס בן יאיר מגיע אל נהר הגינאי כאשר הוא עסוק בפדיון שבויים. הוא מנהל מסע ומתן מרתק עם אותו נהר, שאם היה לנו זמן וזה היה כנס אחר היינו מנתחים את זה מכל מיני זוויות ראייה, אבל לא זאת הנקודה שעליה אני רוצה להתעכב היום. הוא משכנע, בעצם הוא מכריח את הנהר להתחלק, והוא עובר בו, אבל נזכר לפני שהוא עובר, כנראה לפני שהוא סופית עובר את הנהר, שיש עוד מישהו, יהודי עם שק חיטין. אנחנו כנראה זה קורה מתישהו בראשית חודש ניסן, הסיפור הזה, והאיש חייב לספק לתושבי עבר הגינאי את החיטים שלהם לכבוד החג, והוא אומר, זה מופיע כאן, כן, בשורה החמישית או השישית, חלוק לינמי, אתה הנער צריך להתחלק להיפתח גם כן עבורו, להי דבמצווה עסיק. הוא עוסק במצווה, וזה הצידוק. אני עסוק במצוות פדיון השבויים, והוא עסוק במצווה חשובה אף היא. אבל זה לא סוף הסיפור. רבי פנחס בן יאיר נזכר בעוד מישהו, טיעה, סוחר ערבי, שגם הוא מבקש לעבור את הנהר, והוא דורש מהנהר לאפשר לו גם את המעבר הזה. עכשיו, אם זה היה מדרש רפורמי, אם היהודים הרפורמים היו כותבים את התלמוד הבבלי, רבי פנחס בן יאיר היה פונה לצו קנטיאני קטגורי כדי להסביר את הסיבה למה השכן הערבי חייב אף הוא לעבור. אבל הטקסט אומר משהו אחר. הוא אומר, חלוק לינם אלהי, צריך גם לאיש הזה לאפשר מעבר, דלה עלימה, כך עושים לבני לוויה, שאם לא תעשה, אם לא נאפשר גם את הנס השלישי, הנה הנס המשולש, יגידו עלינו שאנחנו מפלים לרעה, אנחנו רק מחוללים ניסים עבור עצמנו. השאלה הדתית הניצבת במדרש הזה, בקריאה שלי, היא האם ובאיזה תנאים אני רואה בקידומו של האחר, במקרה הזה, האחר, הערבי, היושב, כן, תושב המקום, איך ובאיזה תנאים אני רואה בהתקדמות שלו מימוש הנס שלי? איך אני, האם אני מוכן ובאיזה תנאים לראות ברווחתו, בהצלתו, בקידומו, חלק מהסיפור הדתי הגדול שאני מספר על עצמי לעצמי. היהדות הרפורמית על דורותיה עוברת שינויים רבים, מה שהדפים שלא נעבור על כל מילה ומילה,
אני הבאתי כאן קצת מהמגוון של האמונות ודעות ביחס אל השאלה הערבית או השאלות הערביות בקרב החוגים הליברליים. יש גם רבדים שונים, שזה כנראה גם שייך להתפתחות ההיסטורית של התנועות הללו. אני במאמר שכתבתי לא מזמן, יוצא עכשיו בחודשים הקרובים Handbook of Jewish Ethics. אני אוהב את הרעיון שמי שסובל מאיזה משבר בתחום המוסר יכול להוציא את החוברת הזאת ולבחון מהו הפתרון המקומי. ואני כותב שם פרק על מקומה של האתיקה ביהדות הרפורמית. ואני מזהה ארבעה שלבים, כל הרבדים קיימים היום, אבל הם גם שייכים לתקופות היסטוריות שונות. השלב הראשון הוא בעצם הפגשה בין מסורת הנביאים לבין המסורת הקנטיאנית הפילוסופית. יהודי טוב הוא יהודי שממלא את הצו האלוהי שבא לידי ביטוי בספרות הנבואה, ושיש לו הד ברור בפילוסופיה המתקדמת של גרמניה של אותם ימים. השלב השני קשור בין היתר למעבר של הרעיון היהודי הליברלי ליבשת החדשה. שם נפגשים עם אסכולות כמו ה-social gospel וה-progressivism, זרמים שונים בכנסייה הנוצרית, שעכשיו לממש את הצו הנבואי ולהיות יהודי טוב, הוא לא לחשוב בספרות הגדולות המופשטות על המפגש בין ישעיהו לבין קאנט, אלא לצאת אל שכונות העוני בעיר המגורים שלי ולעשות טוב. שלב שלישי הוא מעין ריאקציה לאופטימיות הגדולה ולנאיביות, לתמימות שמאפיינת את השלב השני. מורי ורבי אמיל פאקנהיים הוא דוגמה מעניינת של השלב השלישי הזה. המחשבה שרק על ידי קריאה אופטימית של קאנט והצטרפות למועדון רוטרי ועיסוק בעבודה חיובית בציבור, משם תבוא הגאולה, פאקנהיים בדרך שלו, שהוא בוגר של מסגרת יהודית ליברלית, בא ואומר, לא, צריך למצוא סוג של מחויבות גם דתית יהודית זהותית וגם מחויבות מוסרית עמוקה יותר, טוטלית יותר, תובענית יותר. פאקנהיים לוקח את הרעיון של האתיקה היהודית לכיוון, במקרה שלו, כיוון ציוני וגם די ימני, האמת. יש אחרים, אני מדבר על סוף שנות ה-60 והלאה, שלוקחים את הרעיון לכיוונים פרועים אחרים. זה הזמן של מהפכה פמיניסטית גדולה בתוך התנועה הרפורמית ובכלל. השלב הרביעי, לא נתעכב פה, הוא שלב שבו יש סוג של הפרטה של האתיקה היהודית. בחוגים שאני מסתובב בהם, יש עכשיו Jewish eating, Jewish cooking, Jewish running, הכל נהיה משהו, אנחנו באיזשהו שלב חדש שקשה קצת לתהות על קנקנו. מה אנחנו רואים כאן לפנינו? יש פה מגוון של ביטויים, יש לנו רק מספיק זמן להסתכל עליהם ולהבין מה הם אומרים פחות או יותר, אבל לפני שנגיע להם, מה הם נושאים מרכזיים בתוך השיח היהודי הליברלי שיש להם נגיעה לשאלה הערבית? איך השאלה הערבית נכנסת כאן לתמונה? קודם כל השאלה היהודית. השאלה האם עם ישראל זהו קטגוריה מרכזית ומכוננת בתודעה היהודית. זה נשמע במדינת ישראל שאלה בנאלית, אבל
בכלל לא בחוגים הליברליים. התנועה הקונסרבטיבית שמוצאה במזרח אירופה לא אף פעם לא התלבטה בשאלה הזאת. זהות לנסמן, זהות לאומית, עממית, אומיותית, איזה מילה שאתם רוצים. בקרב החוגים הרפורמים בגרמניה, במזרח אירופה, במקומות אחרים, השאלה האם המחויבות לכלל ישראל, לעם ישראל, זוהי קטגוריה מרכזית, זאת הייתה שאלה שעמדה לדיון. מה היחס לגיאוגרפיה, למדינה, לארץ, עזבו מדינה, לארץ, מה היחס לכוח, מה היחס להיסטוריה? האם ההוגים הגדולים של היהדות הליברלית מחייבים, אני מצטט שוב מפאקנהיים, The Jewish Return into History, שם אחד הספרים שלו, או האם, כמו אני יודע, חושב מיד על פרנץ רוזנצווייג, כן? האם היהודי תפקידו לא ללכלך את ידיו בהיסטוריה היומיומית, אלא לחיות בנצח, בלוח העברי וכן הלאה. כל השאלות האלה משפיעות על איזה תגובות מתפתחות בחוגים הליברליים כלפי השאלה הערבית, whatever that means. יש גם עוד מתח כל הזמן, מתח בין מדיניות פנים ומדיניות חוץ. המשקל, כובד המשקל של הזרמים הליברליים הוא לא במדינת ישראל. רב שאחראי על קהילה באיזשהו מקום, כמו שהוא חושב על מה שקורה במדינת ישראל, הוא חושב הרבה על מה שקורה בעיר שבה הוא גר. מה מערכת היחסים עם המסגד שנבנה לפני 5 שנים בשכונה הקרובה, או מה היחסים עם החוגים הנוצרים האבנגליסטים שמבטאים רגשים ציוניים יותר ציוניים מרוב חברי הקהילה שלו. עוד מתח אחרון, ואז קצת הצצה קצרצרה בדברים שיש פה. האם החוגים הליברליים על כל הזרמים השונים, האם הם נאמנים למסורת הרדיקלית, כן, יורשי הנביאים, או מדובר במסורת בורגנית אפשרית נוחה, בו איכשהו נרקוד בין הטיפות? ואני מכיר לא מעט קולגות שמנהלים קהילות ליברליות גדולות מעבר לים, שלא אומרים כל שאשר על ליבם בנושא היחס לערבים למשל, מחשש שמה זה יפלג את הקהילה שהם עובדים בה, והם, זאת אומרת, הם מתמודדים עם השאלה כמה הם יכולים לומר. מה יש לנו אם כן פה? תסתכלו, בוא נלך קצת על הקצוות. הדבר האחרון שהבאתי בעמוד האחרון, זה מקור 8, אבל זה לא עוזר לכם, זה בעמוד 5. מודעה שהופיעה בשנה שעברה, מודעה שמצהירה בשם היהדות הרפורמית התנגדות למינויו של ריק ג'ייקובס שעכשיו עומד בראש התנועה הרפורמית. האנשים האלה, שאני מקווה שהם יסלחו לי, הם לא נמנים בין ענקי התנועה הרפורמית, הם באים ואומרים, We are reformed Jews who want the reform movement to stand with Israel. מה הבעיה עם ריק ג'ייקובס? ריק ג'ייקובס שיש לו דירה פה בארץ, הוא מבקר הרבה והכל בסדר, אבל הוא פעם חתם על עצומה של ג'יי סטריט, מה ששם אותו בשוליים ההזויים בעיני אותם אנשים שרוצים לומר, מי שיעמוד בראש התנועה הרפורמית צריך ליישר קו עם תמיכה איתנה בישראל, ואסור לו להזכיר סוגיות שרויות במחלוקת. הוא יותר אוהב את הערבים מה שהוא אוהב את היהודים. עוד משהו ברוח הדבר הזה, תסתכלו רגע מקור 4. The Jewish Fast for Gaza. כן? זה בתחתית עמוד 1. An ad hoc group of rabbis, Jews and people of conscience, רוב, אם לא כל הרבנים האלה, בחוגים הליברליים למיניהם, who've committed to undertake a monthly daytime fast in support of the following goals. כן, זה בזמן של עופרת יצוקה וכן הלאה, הם גוזרים על עצמם תענית כדי, זאת אומרת, הם הופכים
את העניין הזה של מדיניותה של מדינת ישראל כלפי תושבי עזה לעניין דתי מסור לליבם ולביטנם. מה בקשר לאמירות הפורמליות יותר של התנועה? הבאתי כאן שניים. מקור שלוש, יש CCR פלטפורם. CCR זה הארגון הרבנים, כנסת הרבנים הרפורמים, ויש להם כל כמה זמן איזה פלטפורם על נושא כזה או אחר, וזה על ישראל. מה שמרתק, אם מדובר בנושא של הכנס שלנו, זה שהערבים לא נזכרים כלל. זה רק ברמז, הכל ברמיזה. כן? אני לקראת הסוף, שם הפסקה לפני האחרונה, centuries of Jewish persecution culminating in the Shoah demonstrated the risks of powerlessness. We therefore affirm Am Yisrael's reassertion of national sovereignty, but we urge that it be used to create the kind of society in which full civil, human, and religious rights exist for all its citizens. משהו ברוח הזאת אפשר למצוא במצע של התנועה הרפורמית בארץ, אוקיי? תסתכלו במקור שבע, סליחה שאני מריץ אתכם, זה רק, זה עניין מתודי כדי שלא תירתמו. בעמוד ארבע, יש שם, אני לקחתי מתוך המצע של התנועה, פרק צדק, מוסר ותיקון העולם, וזה משהו מאותו רוח שראינו אצל CCR. הכל הולך מסביב. זה לא, שום דבר לא נאמר כאן על זכויותיהם של אנשים מסוימים. כן, אבל לא, מה כתוב כאן? בפסקה האחרונה שהבאתי, בשנייה, יהדות המתקדמת שואפת לחדש את תפקידה ההיסטורי של הנבואה כמטריעה בשער על עוולות חברתיות קשות ועיוותי דין, להרים את קולה של מורשת ישראל כנגד תופעות אלה. מה ראינו עד כה? ראינו קצוות. יש מי שצועק חמאס כי בעיניהם ריק ג'ייקובס הוא איש חמאס. יש מי שחושב שהדבר הנכון מבחינה המצפוני והיהודי לעשות הוא לצום עד שהמדיניות של ישראל כלפי ערבים תשתנה. הם במפה הזאת שאני מבקש להציג בפניכם, הם מאכלסים את הקצוות. באמצע אמירות כלליות שאפשר ללמוד מהן שהמורשת הנבואית לא רואה בעין יפה עוולות כלפי הערבים. יש מסמך שעוסק בצורה הרבה יותר מפורשת, וזה מעניין שזה יצא אך לפני שנתיים שלוש, ב-URJ, URJ זה הארגון הגג של התנועה הרפורמית, ב-09, זה בעמוד 2, מקור מספר 5, יש רזולושן, זה אחד מהדברים המצחיקים של התנועה, הם עוברים כמו הסנאט. החלטות כאילו מישהו שם לב עליהם, אבל למישהו שמכין הרצאה באוניברסיטת תל אביב זה, זה, זה לא רע, אוקיי? מה, כן, זה primary sources. איזה החלטה הם העבירו? אגב, מרתק לקרוא את הכל, אפשר למצוא את הכל אצל פרופסור גוגל. שם יש הרצאה שלמה, תולדות הבעיה הערבית, השאלה הערבית, זכויותיהם, מאווייהם, כל מה שאתם תרצו, ואז יש ציטוט ממקורות קדושים, במקרה הזה מדבריו של הרב אריק יופי, ראש התנועה הרפורמית דאז, רבי אריק יופי has said, כן? כך כתוב, There is no excuse for discrimination against individual Arab citizens in housing, employment, or education, and neither can discrimination in public funding for Arab municipalities be tolerated. השאלה המדינית נשארת בחוץ. מתמודדים כאן עם שאלה שאמורה להיות שאלה קונסנסואלית. האם אנחנו יכולים להיות שווי נפש כלפי עוולות, כן? שתושבי הערבים של מדינת ישראל סובלים אותם, והתשובה היא לא. ויש כאן ניסיון, אין לנו זמן לפתח את כל זה, להשתית את העמדה הזאת לא כיפי נפש ליברליים במובן הזה, אלא כביטוי של האמונה היהודית הליברלית התיאולוגית של אותם אנשים.
אני נתבקשתי לומר משהו על ארגון שומרי משפט. מאלה שהזמינו אותי, היה להם ברור שאם אני מדבר על רפורמים, אני אדבר על שומרי משפט. לארגון שומרי משפט זה עושה לא טוב. להם מאוד מאוד חשוב להוכיח שזה ארגון של רבנים, אנשי מצפון מכל הזרמים. אבל מי שמכיר את הסוציולוגיה של מדינת ישראל, יודע שברגע שזה קואליציה של רבנים מכל הזרמים, אז לא כל הזרמים בדיוק מיוצגים בתוך הקואליציה הזאת. אז יש לנו, אנחנו, אני חושב שאנחנו הרבנים הליברליים, מעסיקים כמה יהודים אורתודוקסים, כדי שהם ישבו איתנו בכל מיני מסגרות כאלה. אחרי שאני אומר את זה בחיוך, צריך לומר שדברים מרתקים קורים בגבולות האלה בין הזרמים והקבוצות השונים. זה כן נכון, יש מעין ראי ארגון. אבל הבאתי בעמוד 3 משהו שוב מהאתר של שומרי משפט, איך הם מציגים את עצמם. רבנים, כן, אבל פה כנראה זה לא השם הפורמלי, כי זה כתוב שומרי משפט, Rabbis for Human Rights, כך זה נקרא, כך זה נקרא ב... Rabbis for Human Rights. עוד איזושהי הערה לפני שאני אסיים, וסליחה שהערכתי. סוציולוגית, החוגים הרפורמים ודומיהם, הם בדרך כלל ממוקמים בשמאל. היו, כאן בארץ היו צוחקים קצת שהיו שנים שבהן מפגשי מרץ, זה היה כמו המשך של... אז ככה, מיד... לא, זה מה שבדיוק מה שאני רוצה לומר. המיתוג או המיקום של אותם מנהיגים בוודאי בתוך החוגים הליברליים היה שמאל. אגב, לשאלה הזאת, מנהיגים או אנשי שורה, אני הייתי עם 5,000 אנשים בכנס הרפורמי האחרון הגדול בוושינגטון, ובנאום של אובמה היה ניכר שהיו 17 אנשים שלא הסכימו אותו, אבל היה קשה לשמוע אותם בגלל 5,000 איש שהריעו בקולי קולות וכן הלאה. עם זאת, לא נכון לומר שההערה שלך בוודאי... לא, אוקיי. אז מה שאני רוצה לומר הוא שיש מגוון של דעות. יש, אם היינו יכולים לפתח את זה, אבל לא עכשיו, למשל בתנועה המסורתית, הרי מה מבדיל בין התנועה המסורתית הקונסרבטיבית לבין התנועה הרפורמית כאן בארץ, בעיניי, זה יותר השאיפות שלהם. התנועה המסורתית שאפה, ואולי עדיין שואפת, להיות אלטרנטיבה חיה לסוג של דתיות אורתודוקסית ליברלית במדינת ישראל. היהדות הרפורמית, שאני חלק ממנה, אף פעם לא סבלה מן האשליה הזאת, אלא מאשליות אחרות, אולי לא, כן? להיות איזושהי אלטרנטיבה תרבותית רוחנית לציבור החילוני בארץ, כן? מידת ההצלחה של שני הזרמים האלה עם הפנטזיות זה שאלה נפרדת, אבל מה אנחנו שואפים להיות? עקב כך, בתנועה הקונסרבטיבית המסורתית בארץ, יש יותר גורמים שהגיעו מהחוגים הללו, והביאו איתם גם כן מגוון עשיר יותר, רחב יותר של דעות גם בנושא של, בשאלה הערבית למשל. עם זאת, זה עדיין נכון שמי שדוגל בעמדות ימניות, מביע באוזנינו כל הזמן סוג של אי נוחות, שזה לא, זאת לא סביבה מאוד מאוד תומכת או מאפשרת. דבר אחרון, הלך לעולמו לפני חודש הרב ג'ק כהן. יעקב כהן היה בין המייסדים בעצם, שייך לדור השני לתנועה הרקונסטרוקציוניסטית. בתנועה ההיא היו אומרים ששלושת הגדולים של התנועה הזאת היו מכונים The Father, The Son-in-Law and The Holy Ghost. האב זה היה מרדכי קפלן. ביתו התחתנה עם אייזנשטיין שהיה השני שבחבורה, וג'ק כהן היה השלישי. בשנת 61 ג'ק כהן עולה ארצה. ולא ידענו את זה כל השנים, החברה הישראלית לא ידעה את זה, אבל אחת מגדולי הזרם
המשמעותי הזה, ישב בצנעה ובשקט בירושלים כל השנים. יצא ביום מותו ספר בעריכתו של, שחיבר אותו בנג'י גרובר, אמיתי, וחברי יוקי אמיר ערך אותו, ספר אב קרס בשם סולם יעקב, עם תורתו הדתית והמדינית של אותו ג'ק כהן. שם יש, בניגוד לרוב הדברים שאנחנו ראינו כאן, רעיונות מעניינים ומקוריים. הוא מעז לשאול שאלות, איך צריכה להיראות הריבונות היהודית? איך צריכה להיראות האזרחות הישראלית לאור העובדה שאנחנו יושבים כאן לא כולם יהודים? שגם התיעה צריך לעבור את הנהר. שכדי שהנס יתחולל, הוא חייב להיות נס משולש. אני לא פתרתי כאן איזושהי תעלומה גדולה, ניסיתי לתאר רצף של אמונות ודעות בין משהו קונבנציונלי מאוד, שמרני מאוד, לבין איזה שהם ניצוצות של מחשבה דתית רדיקלית מול אל מול השאלה הערבית. תודה רבה.